שלום לכם. אנחנו ממשיכים את הוכחת משפט המספרים המחומשים. בפעם הקודמת הראיתי פונקציה שלוקחת טבלת יאנג של חלוקה של n, ומחזירה טבלת יאנג של חלוקה אחרת של n, עם זוגיות שונה של מספר השורות. הפעם אני רוצה לדבר על שני מקרי הקצה שבהם הפונקציה הזו פשוט לא מוגדרת היטב. כזכור, הפונקציה מחליטה מה לעשות על ידי ספירת המשבצות בשורה העליונה, מה שמסומן בירוק באיור, וספירת המשבצות באלכסון הימני, מה שמסומן באדום באיור. אם מספר המשבצות הירוקות קטן ממספר המשבצות האדומות, לוקחים את המשבצות הירוקות ומוסיפים אחת לכל אחת מהשורות התחתונות. מתי זה יכול להיכשל? רק בסיטואציה שבה אין לנו מספיק שורות להוסיף אליהן את המשבצות הירוקות. אבל אפילו אז זה לא בהכרח נכשל. הנה דוגמה לסיטואציה שבה יש 3 משבצות ירוקות, אבל רק 2 שורות לחלק אליהן. אחרי שמסירים את השורה העליונה של המשבצות הירוקות עצמן. אבל הדוגמה הזו לא יוצרת בעיה, כי מספר המשבצות הירוקות דווקא גדול ממספר המשבצות האדומות. מה שאומר שבכלל לא נפרק את השורה של הירוקות, אלא נעשה משהו אחר. אז כדי שבאמת תהיה בעיה, צריכה להיווצר סיטואציה מיוחדת, שבה האלכסון האדום מגיע עד השורה העליונה, ויש משבצת שהיא גם ירוקה וגם אדומה בו זמנית. כדי שהאלכסון האדום יגיע עד השורה העליונה, מה שחייב לקרות, הוא שההפרש בין כל 2 שורות סמוכות יהיה בדיוק 1. בנוסף, כדי שאורך השורה העליונה לא יהיה קטן מאורך האלכסון, מספר השורות הכולל חייב להיות בדיוק גודל השורה העליונה. כלומר, אם נסמן ב-K את מספר השורות הכולל, מספר המשבצות הכולל, N, יהיה הסכום הבא. K ועוד K ועוד 1, ועוד K ועוד 2, וכן הלאה וכן הלאה, עד האיבר האחרון שיהיה K ועוד K פחות 1. על פי נוסחת הסכום של טור חשבוני, נקבל ש-N שווה ל-K כפול 3K פחות 1 חלקי 2. וזה מה שרצינו, זו הנוסחה שמגדירה מספר מחומש. נעבור עכשיו למקרה השני, שבו הפונקציה יכולה להיכשל. זה יכול להתרחש, כאשר מספר המשבצות האדומות קטן ממספר המשבצות הירוקות. במצב הזה הפונקציה אמורה לקחת את המשבצות האדומות ולשים אותן על הירוקות. מתי זה יכול להיכשל? רק בסיטואציה אחת. אם יש לנו גם כאן משבצת אדומה ירוקה. הנה דוגמה לסיטואציה שכזו. כאן יש לנו 4 משבצות ירוקות ו3 משבצות אדומות. אבל אם ניקח את המשבצות האדומות וניצור מהן שורה חדשה, הסרנו את אחת מהמשבצות הירוקות, וקיבלנו חלוקה לא חוקית, כי יש בה 2 שורות מאותו אורך. אז מתי סיטואציה גרועה כזו יכולה להתרחש? כמו קודם, כדי שהאלכסון האדום יגיע עד למעלה, חייבים שההפרש בין כל 2 שורות סמוכות יהיה 1. בנוסף לכך, צריך שיהיו יותר משבצות ירוקות מאדומות. אבל אחרי הסרת משבצת ירוקה אחת, המספר שלהן ישתווה, מה שאומר שגודל השורה העליונה חייב להיות שווה למספר השורות הכולל ועוד 1. עכשיו נחשב את מספר המשבצות הכולל כמו קודם. נסמן את המספר הכולל הזה ב-N ואת מספר השורות ב-K, ונקבל סכום של K מחוברים, שהראשון שבהם הוא K ועוד 1, שהוא אורך השורה העליונה, והמחוברים הם סדרה חשבונית עם הפרש 1. נקבל שמספר המשבצות הכולל הוא K כפול 3K ועוד 1 חלקי 2. עכשיו אני אנקוט בתעלול אלגברי פשוט, כדי להביא את הביטוי הזה לצורה שנראית כמו מה שמצאנו קודם. אני אגדיר משתנה חדש T ששווה למינוס K, ואז כשאני מציב אותו בביטוי שמצאנו במקום K, אני מקבל מינוס T כפול משהו בסוגריים. אני אכניס את המינוס לסוגריים ואקבל את הביטוי T כפול 3T פחות 1, כל זה חלקי 2. עכשיו אפשר לתאר בצורה נחמדה את המקרים היחידים שבהם משהו מתפקשש. משהו יכול להתפקשש רק כאשר
מספר הריבועים הכולל n הוא בדיוק מהצורה k כפול 3k פחות 1 חלקי 2, וזה עבור k שלם כלשהו ששונה מ-0. עכשיו, זה תרגיל באלגברה, להראות שבהינתן n טבעי, יש לכל היותר k1 שעבורו n הוא מהצורה הזו. כלומר, לכל n טבעי, או ששום דבר לא מתפקשש בכלל, או שבדיוק אחת מהחלוקות של n מתפקששת. אם שום דבר לא מתפקשש עבור n, זה אומר שיש לנו התאמה חד-חד ערכית ועל בין החלוקות הזוגיות והאי-זוגיות שלו, כלומר מספרן שווה, ולכן ההפרש ביניהן הוא 0. אם לעומת זאת n הוא כן מהצורה, k כפול 3k פחות 1 חלקי 2, זה אומר שבדיוק מקרה אחד מתפקשש. לכן, אם נשים את המקרה הזה בצד, נקבל פונקציה חד-חד ערכית ועל בין כל יתר החלוקות הזוגיות והאי-זוגיות של n. וכך ההפרש בין המספר שלהן יהיה בדיוק 1, בהתאם לשאלה, מה הזוגיות של החלוקה ששמנו בצד. הזוגיות של חלוקה היא הזוגיות של מספר השורות שלה. האות k שבה השתמשנו סימלה בדיוק את מספר השורות, או את מינוס מספר השורות. לכן, הזוגיות של החלוקה היא בעצם הזוגיות של k. לכן, אם k זוגי, אז יש חלוקה זוגית אחת יותר מאשר יש חלוקות אי זוגיות, ואם k אי זוגי, אז יש חלוקה אי זוגית אחת יותר מאשר יש חלוקות זוגיות. וזה מסיים את הוכחת משפט המספרים המחומשים. בפעם הבאה נעשה חזרה מהירה על כל מה שעשינו כאן, כדי לסכם את האופן שבו קיבלנו את נוסחת הנסיגה עבור פונקציית החלוקה. להתראות בינתיים.